שלום, תודה שחזרתם אליי. עד עכשיו ראינו איך בונים מטריצה מייצגת עבור אופרטור לינארי, תוך שימוש בבסיס 1B. עכשיו נלמד איך בונים מטריצה מייצגת עבור העתקה לינארית כלשהי T מ-V ל-U, כש-V ו-U מרחבים כלשהם, לאו דווקא אותו מרחב. הנושא הזה, לא כולם לומדים אותו. מי שלא צריך את הנושא, מי שלא לומד אותו, יכול לדלג על הכמה סרטונים הבאים. אז בואו נתחיל. תחילה. בואו נזכר במה שאנחנו יודעים בבניית מטריצה מייצגת עבור אופרטור עם שימוש בבסיס B. אז יש לי V מרחב וקטורי מעל F, יש לנו T מ-V ל-V אופרטור לינארי, ויש לנו בסיס B, שהוא V1 ו-V2 עד VN. שלב ראשון, מה עשינו? הפעלנו T על אברי הבסיס B. קיבלנו קבוצה פורסת לתמונה, W1, W2 עד WN. בשלב השני, את התמונות, כתבנו באמצעות אברי הבסיס b. במילים אחרות, חישבנו קורדינטות של התמונה הראשונה לפי b וקורדינטות של התמונה האחרונה לפי b. מה עשינו בשלב השלישי? רשמנו את וקטורי הקורדינטות בתור עמודות המטריצה המייצגת. וכמובן שהמטריצה המייצגת הייתה מסדר n על n. יש לנו n וקטורי בסיס, כותבים צירופים ליניאריים באמצעות n וקטורי הבסיס, ולכן מקבלים מטריצה מסדר, n על n. אבל שימו לב מה קורה כאן. השלב השני, אם נעבוד מ-v ל-u, לא יעבוד לנו. יש לנו העתקה מ-v ל-u בשלב 2, לא נוכל לחשב קואורדינטות של התמונות לפי הבסיס b, אם אנחנו נעבור מ-v ל-u, כי b הוא לא בסיס של u, ולכן, אנחנו צריכים לסדר את ההגדרה הזו שתתאים להעתקה לינארית כללית. מה נצטרך לעשות? אני מניחה שאתם מנחשים. פשוט, בשביל שלב 2, נצטרך לבחור בסיס עבור המרחב U שיהיה כתוב כאן. אז בואו נראה את ההגדרה עבור המקרה הכללי V ל-U. אז יש לנו V ו-U, שני מרחבים וקטוריים, מעל אותו שדה F, ויש לנו T מ-V ל-U, העתקה לינארית. עכשיו, ניקח בסיס B, שזה V1 עד VN עבור המרחב V, וניקח בסיס S, שזה U1 עד UM עבור המרחב U. שימו לב, כאן יש לי N וקטורים, המימד של V הוא N, ואילו ב-S יש לי M וקטורים, המימד של U הוא M. נפעיל T על אברי הבסיס B, ונקבל קבוצה פורסת לתמונה, TV1, TV2, tvn אבל התמונות האלה נמצאות ב-U. ולכן, המטריצה שעמודותיה הן וקטורי הקורדינטות לפי הבסיס S של TV1 עד tvn כלומר, שעמודותיה הן TV1 לפי S, TVN לפי S, נקראת המטריצה המייצגת את ה-T לפי הבסיסים B ו-S. הפעם יש לי שני בסיסים, B ו-S, ואני צריכה לציין את שניהם. איך מסמנים אותה? T, סוגריים מרובעים, אינדקס B, אינדקס S. B למטה, זה הבסיס של התחום, S למעלה, הבסיס של הטווח. בואו נראה את זה. כלומר, אנחנו מפעילים t על אברי הבסיס v1 עד vn, מקבלים w1 עד wn את התמונות המתאימות, בשלב הבא אנחנו כותבים את וקטורי הקורדינטות של w1 עד wn, כלומר, מחשבים את המקדמים בצירוף הלינארי לפי הבסיס s, כי w1 עד wn שייכים ל-u. הנה צירוף לינארי של הראשון, a11 u1 עד a 1 mum אותו דבר לגבי השני, 21 u1, a2, 22 u 2 a2, mum וכך ממשיכים עד האחרון. עכשיו, יש לנו פה n שורות, כתבנו באמצעות m וקטורים, אבל את המקדמים שמים בעמודות, ולכן יהיו לי n, עמודות, והנה המטריצה t מ-b ל-s, העמודה הראשונה זה המקדמים של התמונה הראשונה, העמודה השנייה המקדמים של התמונה השנייה, וכן הלאה. ולכן במטריצה שלנו יש n עמודות ויש לנו m שורות, זו מטריצה מסדר m על n. ושימו לב, t מביא ל-u, המימד של v הוא n, המימד של U הוא M והמטריצה היא M על N, מימד U על מימד V. ושימו לב לדבר מבלבל. אנחנו רגילים שהאינדקס שנמצא פה למטה מצביע על סדר המטריצה. כאן כתוב a ANM. זה עלול לבלבל שסדר המטריצה הוא N על M, אבל זהירות, סדר המטריצה, M על N. אז למה בכל זאת כתוב לנו שם A-N-M? נו, כי האיבר הזה מגיע מכך שהוא המקדם של התמונה האנית, שכופל את הוקטור האמי בבסיס. התמונה האנית והוקטור והמקד... האמי בבסיס. ולכן זהירות, זה כי זה עלול לבלבל, זה קצת נוגד את מה שאנחנו רגילים לראות. טוב, נראה לי שהגיע הזמן לדוגמאות. אז אנחנו ניקח פר... העתקה לינארית T מ-R2,2 ל r 2 x מהמטריצות 2 על 2 אל הפולינומים ממעלה לכל היותר 2. העתקה הלינארית שמוגדרת על ידי T של A, B, C, D, מטריצה כלשהי, שווה ל... יש לנו פה את התמונה של ההעתקה, את הנוסחה של ההעתקה. A ועוד B מינוס 2 C ועוד D, ועוד 2 B מינוס 3 C ועוד 2 D,X ועוד שני A ועוד חמישה D, X בריבוע. מה אנחנו רוצים לעשות? אז בשלב הראשון נמצא מטריצה מייצגת של T לפי הבסיסים הסטנדרטיים. אני אקח בסיס סטנדרטי גם למטריצות, גם לפולינומים, יש לי שני בסיסים, נבנה מטריצה מייצגת. בואו נרשום לנו את הבסיסים. E1 של המטריצות, הנה, ו-E2 של הפולינומים. ושימו לב, הפולינומים פה בחזקאות עולות, ולכן הבסיס הסטנדרטי יהיה 1 x, x בריבוע, חזקות עולות. מה נעשה עכשיו? נעשה, נעבוד לפי ההגדרה. הכל בדיוק כמו שאנחנו רגילים, עם ההבדל הקטן האחד. שאת התמונות נכתוב כצירוף לינארי של אברי הבסיס E2 ולא E1, כי התמונות יהיו בפולינומים ולא במטריצות. אז בואו נעשה את הראשון למשל, T של 1, 0, 0, 0 שווה. תציבו פה. A שווה ל-1, B, C ו-D הם 0, מה אנחנו מקבלים? פשוט, איך אנחנו קוראים לזה? לקחת את A. 1, כאן הוא איננו, ועוד 2X בריבוע. 1 ועוד 2X בריבוע. את זה נכתוב כצירוף לינארי של הבסיס הסטנדרטי של הפולינומים. 1 כפול הראשון, ועוד 0 כפול השני, ועוד 2 כפול השלישי. עכשיו נעשה את אותו דבר על המטריצה השנייה בבסיס הסטנדרטי. 0, 1, 0, 0, זה אומר לקחת את ה-B, יש לי פה 1 ועוד 2X ועוד 0X בריבוע, כותבים באמצעות הבסיס הסטנדרטי 1 כפול הראשון, 2 כפול השני ועוד 0 כפול השלישי, וככה ממשיכים. הנה האיבר השלישי בבסיס הסטנדרטי, והנה האיבר הרביעי בבסיס הסטנדרטי. זהו, יש לנו פה 4 תמונות, וכל תמונה כתובה באמצעות 3 איברים בבסיס של הפולינומים. עכשיו, מה תהיה המטריצה שלנו? T, E1 E2, E1 זה הבסיס של המטריצות, התחום, E2 הבסיס של הפולינומים, הטווח. למה זה שווה? העמודה הראשונה, 1, 0, 2. הנה, 1, 0, 2. מה תהיה העמודה השנייה? 1, 2, 0. 1, 2, 0 וכן הלאה. ועכשיו, שימו לב, המטריצה שלנו מסדר 3 על 4. מימד 4, מימד 3, המטריצה 3 על 4, דים U על דים V, לא להתבלבל. זה הולך הפוך מכיוון ההעתקה. ועכשיו, שימו לב. זוכרים שכשעברנו עם סיסים סטנדרטיים, היה לנו קיצור דרך. יכולנו מנוסחת ההעתקה ישירות לבנות את המטריצה המייצגת, בלי לעשות חישובים ובלי לעשות שום חשבונות, פשוט לרשום ישירות את המטריצה המייצגת. האם זה עובד גם כאן, כשההעתקה היא מביא ל-U והבסיסים הם סטנדרטיים? ובכן, מסתבר שכן. בואו תראו. האיבר הראשון זה A. אחד, 0, 2. מקדמי A הראשון, 1, 0, 2 בעמודה הראשונה. מי האיבר השני? B. ושימו לב מה יש לי פה בעמודה השנייה, מקדמי B. 1, 2, 0. מה יהיה לי כאן? נכון, השלישי בתור, מקדמי C. מינוס 2, מינוס 3, 0. וכמובן שהאחרון זה בדיוק המקדמים של D. ולכן, אותו קיצור דרך שעבד לנו, לנו עבור אופרטור, יעבוד גם עבור המטריצה המייצגת מ-V ל-U, ששני הבסיסים הם סטנדרטיים. האם חייבים להיות עם שני בסיסים סטנדרטיים? מיד נראה שכן. אז כאשר הבסיסים הם סטנדרטיים, אותו קיצור עובד, ואפשר לעבור ישירות מהנוסחה, גם למטריצה המייצגת לפי E1, E2, ללא ביצוע חישובים נוספים. עכשיו, בואו נעבור למקרה ב'. בב' אנחנו רוצים מטריצה מייצגת לפי הבסיסים הבאים. עבור המטריצות, הבסיס S1 יהיה 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1. מאוד קל להשתכנע שזה אכן בסיס. אם במקרה תסתכלו על הקורדינטות לפי סטנדרטי, תוכלו לראות. שאנחנו מקבלים מיידית מטריצה מדורגת, 4 על 4 מדרגה 4. ואנחנו משאירים E2 את הבסיס הסטנדרטי של הפולינומים. כלומר, במטריצות, בתחום לקחנו בסיס לא סטנדרטי, בטווח נשארנו עם הבסיס הסטנדרטי. בואו נעשה את החשבונות לפי השלבים שלנו. T של האיבר הראשון בבסיס של 1, 1, 1, 1, 1 שווה. תציבו a, b, c, d שווים ל-1, תעשו את החשבון, תקבלו 1 ועוד x ועוד 7x בריבוע. את זה צריך לכתוב באמצעות הבסיס הסטנדרטי, אבל זה ממש קל. זה 1 כפול הראשון ועוד 1 כפול השני ועוד 7 כפול השלישי. זה כבר כתוב. בואו נראה רגע את האיבר השני בבסיס. t של 0, 1, 2, 3, תציבו a שווה 0, b שווה 1, c שווה 2, d שווה 3, בכל מקרה, מקום תקבלו 2x ועוד 15x בריבוע. כלומר, 0 כפול הראשון, 2 כפול השני, 15 כפול השלישי. עכשיו אתם רואים שכשהבסיס של התחום הוא לא הסטנדרטי, צריך להציב, לעשות חשבונות. אבל הצירוף הליניארי נשאר קל ופשוט. לכתוב תמונות באמצעות הסטנדרטי, הופך להיות פעולה קלה. זהו, נשארו לנו עוד שניים, הנה השלישי בתור, והנה הרביעי בתור. תבדקו את החשבונות, מה עושים עכשיו? סיימנו לכתוב את הצירופים הלינאריים עוברים לבנות את המטריצה. t לפי הבסיסים s1 ו-e2, k117 העמודה ראשונה שמגיעה מפה. העמודה השנייה 0, 2, 15, העמודה השלישית מינוס 9, מינוס 14, מינוס 5, והעמודה האחרונה 1, 2, 5. זהו, ושימו לב אם כך, כאשר הבסיס של הטווח הוא הבסיס הסטנדרטי, החישוב הוא קל, להציב, לא מסובך, לכתוב קורדינטות שבדרך כלל דורש לפתור משוואות, במקרה הזה יוצא ממש פשוט. ואנחנו עוברים למקרה השלישי והאחרון. תוכלו לנחש מה אני אעשה עכשיו? נכון. אני אחזיר לכאן את הבסיס הסטנדרטי, ואני אקח פה בסיס אחר. אז עכשיו חוזרים בתחום ל-E1, הבסיס הסטנדרטי, ובטווח ניקח בסיס, לדוגמה B2, 1 ועוד x ועוד x בריבוע, 1 ועוד x, 1, מה שאנחנו קוראים המשנה לסטנדרטי. מה נעשה עכשיו? נחשב t על אברי בסיס סטנדרטי, את החישובים האלה כבר עשינו, זה אותן תמונות שהיה לנו קודם, רק מה, הפעם נצטרך לכתוב צירופים ליניאריים באמצעות בסיס לא סטנדרטי, וזה הופך להיות מלאכה קצת יותר קשה, אבל כשעובדים עם המשנה לסטנדרטי, זה חוזר להיות לפחות נסבל. בואו נראה, t של 1, 0, 0 שווה 1 ועוד 2x בריבוע, את זה כבר ראינו, איך כותבים 1 ועוד 2x בריבוע באמצעות הבסיס הזה, x בריבוע אנחנו רוצים שיופיע פעמיים, לכן את f1 אנחנו לוקחים פעמיים, עכשיו יש לי גם 2x ואני לא רוצה x בכלל, לכן אני מתקנת עם f2 ומורידה אותו פעמיים, עכשיו אני צריכה גם לתקן את האיבר החופשי ולכן אני מוסיפה עוד 1 של f3. וככה ממשיכים הלאה. אז הנה האיבר השני, t של 0, 1, 0, 0, יצא לנו 1 ועוד 2x, כותבים 1 ועוד 2x באמצעות הבסיס הזה, דורש חישובים. במשנה לסטנדרטי אפשר לעשות את החשבון בראש, אבל עדיין צריך לעשות חישובים. והנה השלישי, והנה הרביעי. זהו. הפעלנו t, כתבנו צירופים לינאריים, מה נשאר לנו לעשות? לשים במטריצה t. לפי הבסיסים E1, שזה הסטנדרטי של התחום, ו-B2, שזה בסיס כלשהו אחר, לא סטנדרטי של הטווח, המטריצה יצאה 2 מינוס 2, 1. מאיפה מגיעה העמודה? 2 מינוס 2, 1. מה העמודה השנייה? 0, 2 מינוס 1. 0, 2 מינוס 1, וכן הלאה. 0 מינוס 3, 1, 5 מינוס 3, מינוס 1. ולכן, לסיכום הסעיף הזה, כאשר הבסיס של הטווח הוא לא הסטנדרטי, החישוב הופך להיות טיפה יותר קשה. אנחנו צריכים לכתוב ארבע צירופים ליניאריים באמצעות בסיס שהוא לא סטנדרטי. לכן צריך לקוות שהצירוף יוצא לא מסובך. זהו חברים, סיימנו להפעם. בואו נסכם את מה שראינו בשלבי הבנייה של העתקה כללית. אז יש לנו. וי ו-u מרחבים מעל אותו שדה, t מביא ל-u, העתקה ליניארית כלשהי. יש לנו שני בסיסים, b בסיס של v, s בסיס של u. מהם שלבי הבנייה? נכון, בדיוק אותם שלבים כמו שהיה לנו קודם. בשלב הראשון מחשבים t של איברי הבסיס b ומקבלים קבוצה פורסת לתמונה, w1, w2, ה-WN. בשלב השני, נחשב את הקורדינטות של התמונות לפי הבסיס S. A1-1U1 עד A1M-UM וכן הלאה. ובשלב השלישי נבנה את המטריצה T לפי הבסיסים B ו-S. איך בונים אותה? לוקחים את הקורדינטות ושמים בעמודות. וכמובן שהמטריצה שיוצאת בסוף היא מסדר M על N. כאשר M זה המימד של U, ו-N זה המימד של V. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא, ונראה איך עובדים עם אופרטור ושני בסיסים שונים. נתראה בשיעור הבא.